טוב, אני עדיין לא הבנתי כל כך. מה עושים עם זה? טוב, הבנתי. טוב, לא כזה הבנתי, אבל... יפה, אהבתי, בואו נעבור לפילטר הבא. זה הפילטר הבא שממש היה נראה לי מעניין, והנה רצתי עבר והוא גם ממש כיפי. טוב, עכשיו בואו נראה מה זה. אני אתן לה, אני אוהבת אותה. טיפול לה נראה לי. תרופה לה נראה לי. פה זה חמור ממש חמודה. טוב, בואו נראה מה זה. אני אקליד. אני אקליד ואחזור. טוב, זה קלדתי וככה יצא. בכלל לא. טוב, איך אני אוהבת את זה? זה לא עובד לי. אוקיי, הנה, זה עובד לי. אוי, למה זה זה פשוט. חדש. וואו, איך אני עובד? וואו, זה גם חמוד. לא כזה אהבתי, זה לפוף, גם זה. אבל הם ממש יפים וחמודים, כאילו. ממש טוב. את המשחק הקודם לא כזה אהבתי, אבל נעשה את זה, מה זה משהו? לא הבנתי. לא הבנתי. ובואו נראה מה זה. וואו, יפה. ממש בעיה לעשות את זה, כאילו. וואו. איך אני קוראת את זה? טוב, בואו נבדוק. טוב, בא לי ממש את זה, כאילו. ממש. זה אני נקטי, כאילו. טוב, וזה הפילטר נראה לי האחרון שלנו. אני לא כזה עובד. זה גם... לא משהו. זה סבבה לי, הוא חמוד ממש. לא טעמתי את זה, אבל זה נראה לי ממש טעים. הבאפות האלה, לא יודעת, לא נראה טוב. זה נראה סבבה. אמא, את עושה לי? הוא איך אני כנראה. זה לא מקום.